ברשות מורה ורבותיי, ברשות הרבנים שיחיו. אנחנו בפרק י' א', מסילת ישרים. הונאת דברים בכללה ולדבר בפני חברו לבד שיבוש ממנו. כל שכן האמירה בפירוש דבר שיבוש בו, או לעשות לו מעשה שיגרום לו שיבוש. אפילו מדבר איתו לבד, עם חברו, לא בפני אחרים. אבל דברים שהוא מבוש בהם, כמו שמזכיר לו איזה חטא, מזכיר לו עוון, שהוא מתבייש בזה מסכן, זה הונאת דברים. על זה נאמר לו, תונו איש את עמיתו בהונאת דברים, הכתוב מדבר. כל שכן, אם הוא אומר לו בפירוש, לא רק מזכיר כאילו מהצד, הוא אומר לו, אדוני, אתה עשית ככה ואמרת ככה, צריך להיזהר בכבוד הזולת. או עושה מעשה שיגרום בושה לחברו. זה יותר מאמירה. והוא מה שאמרו בפרק הזהב. אם היה בעל תשובה לו, יאמר לו, זכור מעשיך הראשונים. ואם היו חולאים באים עליו, לו יאמר לו, כדרך שאמרו חבריו לאיוב, זכור נא מי הוא נכי עבד. אדם אומר, אני אמרתי לו את האמת. הוא בעל תשובה, זה כל הכבוד, אבל בזמנו, אוי אוי, מה עשה? בסדר, תודה רבה, אנחנו יודעים. הבשיר צריך לבייש אותו כל ימיו, עד רבה. עשה, והיום עשה עם זה תשובה אמיתית, אותם זדונות נהפכים לזכויות. עכשיו בעל זכויות, מי התיר לך לבייש אותו ולהזכיר על פיך? דברים שכבר אינם בעולם. או ראה שבאו יסורים, והוא מתחיל לומר לו, אתה יודע למה השם עשה לך ככה? לא בסתם. אתה עשית זה דבר חמור. אף אחד לא יודע. זה חשבון שאדם יעשה לעצמו. יאמר, יחפש, כמו שאמרו בגמרא, אם רואה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. לא מעשה חברו, חברו יניח אותו, הוא יפשפש עם עצמו. אדם להגיד לחברו בגלל זה, זה רשעות. אבל לעצמו כן, יפשפש, יחפש. אם היו חמרים מבקשים ממנו תבואה, באו בעלי חמורים. אמר, אדוני, אולי יש לך קצת תבואה. חמור שלי רעב, תן לו קצת. לא יאמר להם לכו את ספלוני שהוא מוכר תבואה, הוא יודע בו שלא מכר תבואה מימיו. אומר להם לכו לפלוני, הוא מוכר תבואה. והוא יודע שהוא לא מכר תבואה. אלא מה רוצה לגרום לו? הפרעה או לחץ, כדומה. שפעים אנשים כועסים על מישהו, הולכים מתקשרים לאמבולנס, אומרים לו, בבית פלוני יש אמבולנס, עולים בבהלה עם האלונקה שלהם, או מסכן רואה, אומר, מה קרה, מה קרה? או אמרו לנו שאתה כבר, אני ברוך השם עומד, אומר, מסכן מתבלבל, הוא לא יודע, כמה עבירות עשה אותו אדם. הוא גרם להם הפסד זמן, והפסיד ממון, ויכול להיות, וביזה את זה, ויעליב אותו ויפחיד אותו, אבל גם יכול להיות ששפכו דמים, יכול להיות שהרגו נפש. כי באותה שעה שאמבולנס בא על חינם, אולי היה חולה, אולי היה פצוע רחמן יצלן, ולא הלכו, כי היו פה, אז הוא יכול להיות שהוא שופך דמים. והוא אחר כך צוחק. ומספר לחבריו, אתם יודעים מה עשיתי לפלוני? אוי אוי אוי, איך סידרתי אותו, שילמתי לו, שלחתי לו אמבולנס, לא גמר מאמבולנס, שלחתי לו גם חבש.
האדם הזה רשע עריץ ומתערה. חושב שהוא חכם. חושב שזה קונץ כזה. והוא לא יודע כמה ממון הפסיד לאותו אמבולנס. או לאותו מחבש, צריך לשלם. זה לא יעזור לו כלום, הוא צריך לשלם כל ההוצאות. וכמה פחד, צריך לחבק ראשונו, חילה 1,000 פעם. וגם יכול להיות כמו שאמרנו שהפסיד נפשות, וגם מקלקל את עצמו, מוריד את עצמו לבאר שחת במעשים כאלה. הורס את המידות שלו. כבר אמרו זיכרונה וברכה, גדול הונאת דברים מהונאת ממון. הונאת דברים יותר קשה, יותר חמורה מהונאת ממון. שזה נאמר בו ויראת מאלוהיך, בהונאת דברים. וזה הונאת ממון לא נאמר בו ויראת מאלוהיך. פני שזה יותר לזה אדם, אנחנו לא יודעים. הוא אומר, מה, לקחתי לו משהו, אני נהניתי מהממון שלו, אני רק אמרתי לו, רק דיברתי, רק הזכרתי לו מה שעשה. הוא מקל בזה, בזה יותר חמור, בהונאתו. כי הדיבור יש לו כוח עצום, זה בזיון קשה, רחמנא ליצלן אדם נעליו, מסכן, דמו נשפך. שבהדיה שנינו, או מכל שכנים וברבים, רחמנא ליצלן, שבהדיה שנינו, המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק העולם הבא. ברבים זה חמור שבעתיים, עד שאמרו אין לו חלק העולם הבא. ואמר רב חסדא, כל השערים ננעלו חוץ משערי הונאה. השערים ננעלו, הכוונה, מה זה כל השערים ננעלו? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן, תודה. מה זה כל השערים ננעלו? פשט הוא שהנהגת השם מחוסה. אין גילוי שכינה. למשל, בזמן שהיו ישראל במדבר, כשאחד חטא, מיד נענש. זה נקרא שערים פתוחים. מיד רואים את הכל. יש חושבים שזה רע. זאת אומרת, מה זה? מצד אחד קיבלו מים מהאבן, וקיבלו מן מהשמיים, וענניים מקיפים אותם, ועוד ועוד ועוד. ומאידך, על כל דבר מיד נענשו. הבשר עודנו בין שיניהם, עוד לא נגמר. ואף השם היה בם רחמן אצלם. וידברו בארון משה, ושלחם את הנחשים השרפים. והרגו בהם כמה וכמה. הלכו עם בנות מדיין, והיו המתים במגפה 24,000. ברגע כמובן. מה הולך? זה קשה. רבותיי, זה בגלל שהייתה שכינה גלויה. הנהגת השם הייתה בגלוי. היום זה אנוכי אסתר, אסתר פני מהם. היום הסתר על הסתר. אז כשעושה טוב, לא רואים את השכר. לא רואים את הניסים בגלוי, רק בעקיפין. וגם כשעושה רע, לא נענש בגלוי. מפני שיש הסתרת פנים. זה הפירוש כל השערים ננעלו. כל השערים ננעלו, לא רואים את אור השם בגלוי. חוץ משערי הונאה. שערי הונאה, כשהוא מקנית את חברו, פה עדיין השערים גלויים, מענישים אותו. והעונש מיד יסיד. צריך אדם להיות זהיר שלא להונות את חברו.
שלא להכעיס אותו, שלא להעליב אותו, שלא לבייש אותו, דברים חמורי חמורות, שם יצילה. כל השערים ננעלו חוץ משערי עונה. ואמר בלעזר, הכל הקדוש ברוך הוא נפרע איזה שליח חוץ מעונה. עוד חומרה אחרת. בכל הדברים, כשהשם נפרע מאדם, נפרע איזה שליח. או על ידי מלאך, או על ידי אדם אחר, או על ידי כל מיני דברים. בשערי הונאה השם בעצמו נפרע ממנו. זה מראה על חומרת העניין מאוד. כמו במצרים. אמר, ועברתי בתוך רצם, אנוכי, אמרו רבות, אנוכי ולא מלאך, אנוכי ולא שרף, אנוכי ולא שליח. אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. כדי להראות כמה נחרצות הייתה להעניש את הרשעים, את המצרים, ולהושיע את ישראל. ועוד אמרו, שלושה הן הפרגוד ננעל בפניהם. אחד מהם הונאה. זה אותו עניין, אין הפרגוד ננער, זאת אומרת, כשאדם מקנית חברו, וחברו צועק לשם, תראה מה עשה לי, הפרגוד לא ננער. הדברים שלו עולים. כמו שם, ושמעתי כחנון אני, חמנה לצען, ואז אם שמעתי צעקתו, אז ממילא יש עונש מוכן, שם ישמור. ואפילו לדבר מצווה, אמר הכתוב, הוכיח, תוכיח את עמיתך. ואמרו זיכרונם לברכה, יכול אפילו פניו משתנות, תלמוד לומר, ולא תישא עליו חטא. בתורה כתוב, הוכיח, תוכיח. אבל הגמרא במסכת ערכין שואלת, אפילו פניו משתנות, אפילו אתה מבזה אותו גם כן תוכיח? מענה לא, תלמוד לומר ולא תישא עליו חטא. צריך להיות זהיר בכבודו, שלא תבייש אותו ברבים, חס ושלום. אתה רוצה להוכיח אותו בינך לבינו ובעדינות ובנחת. חובה להוכיח, אבל צריך לעשות את זה. מכל אלה המאמרים תראה עד אחד מתפשטים ענפי הזרה הזאת כמה עונשה קשה. מכל זה רואים עד איפה מתפשט, לאן זה מגיע. החטא הזה של הונאה מגיע לכל המקום בצורה קשה, וכמה עונש שלו, כמה קשה וחמור. עכשיו מביא עוד דוגמה אחרת. בעניין נתינת העצה, שנינו בתורת כהנים, ולפני עיוור לא תיתן מכשול, כך כתוב בפשוטו, אנחנו חושבים עיוור ממש, אל תשים לו מכשול שיפול. אבל רבותינו פירשו את זה אחרת. מה אמרו? לפני סומה בדבר, אמר לך בת פלוני מהו לכהונה, אל תאמר לו כשרה, והיא אינה אלא פסולה. זה, מה זה לפני עיוור? עיוור בדבר זה, סומה בדבר. למשל, הוא בא התייעץ איתך על איזה עניין, והוא לא מבין בעניין הזה. אין לו ידיעה או אין לו הבנה, ואתה מטעה אותו. לפני עיוור לא תיתן מכשול. עיוור בדבר הזה הוא לא מבין, ואתה מטעה אותו, נותן לו מכשול. שאלו אותו עם פלונית כשרה הכהונה, והוא לא רוצה לומר. מעלים. עובר על לפני עיוור, בסוף הוא התחתן איתה, ועוון מי לוקח אותו, כי הוא מסכן לא ידע, מה יעשה? זה מה שאומר. בעניין נתינת העצה שנינו תורת כהנים, לפני עיוור אותי מכשול, לפני סומה בדבר. אמר לך בת פלוני מהו לכהונה, אל תאמר לו כשרה, והיא אינה אלא פסולה. היה נוטל בך עצה,
אל תיתן לו עצה שינה הוגנת לו, ואל תאמר לו מכור שדך וקח לך חמור, ואתה עוקף עליו ונוטלה ממנו. אומר למשל, אדם בא, רוצים לך עצה באיזה עניין, שהוא מסכן לא מבין בזה. והוא שמע שהוא שואל אותו, אמר לו, תראה, ראובן חביבי, שמעון אומר לראובן, יש לי שדה, אתה מכיר אותה, אני רוצה למכור אותה, המצב היום קצת דוחק, ואני רוצה למכור אותה. אז זה נתן עיניו בשדה. אמר לו, מה תעשה בכסף? אמר, באמת אני עוד לא יודע. אמר לו, אני יש לי בשבילך עצה טובה. תמכור השדה, תפטר מנה, עושה לך צרות. אבל תקנה חמור. היום להגיד, תמכור, תקנה חמור, נראה מצחיק. הוא יגיד לו, משל, תקנה וולבו. אז חמור זה היה המכונית של אדם. הוא אמר לו, תקנה, תמכור השדה, תקנה מכונית. זה עצה שאינה הוגנת. כי למה הוא עשה את זה? כי הוא נתן עיניו בשדה. הוא רוצה שימכור, ואחר כך הוא כבר ישלח לו איזה מטווח או איזה אוהב יקנה אותה. הוא נתן עיניו לקחת אותה. אז הוא נותן לו עצה שיקנה, מה יעשה מכונית? יקח מכונית מהודרת, ישלם כמה וכמה בנזין, ואין לו הכנסה, נמצא הכל, הולך לו. בסוף לא יהיה לא זה ולא זה. אדרבה, תאמר לו, כל זמן שיש שדה בידך, אתה חורש וזורע ומוכר וקונה ואוכל ושודה. אתה גם מתפרנס מזה. למה לך למכור? צריך לתת עצה נכונה. לפעמים זה טוב למכור, אבל הכל צריך להיות נקי. לא בשביל אינטרס שלו, אלא בשביל טובתו. יש עוד דבר, רבותיי, פעמים אחד בא שואל, השני חושב שאם הוא לא יענה לו, זה בושה. הוא באמת לא יודע בזה. הוא אומר לו, בבקשה, תן לי עצה. הוא נותן לו עצה בדברים שהוא לא מבין ולא יודע. זה גם כן נקרא לפני עיוור לא תיתן מכשול. כי יכול להיות שהעצה הזאת היא הפוכה מהמציאות. אם הוא לא יודע, זה לא בושה, יגיד לו, איני יודע. תחום הזה, אני לא מבין בו, תלך למי שמבין, ינסה לעזור לו, או תתייעץ עם אחר, אבל לא ידבר ולא ייעץ דברים שאינם נכונים, ושאינם ראויים לאמר, רק מפני שהוא יש לו אינטרס, כי הוא רוצה עכשיו לעשות איזה חוכמה או להרוויח איזה רווח, או הוא מתבייש לומר אני לא יודע. יש אנשים שהרגילו עצמם להשיב בכל דבר. זה דבר חמור. אז כל אדם צריך לדעת יש דברים שאנחנו לא יודעים. גם בדברים שיודעים כמה לא יודעים, הפרוץ מרובע לעומד. חל וחומר בדברים שלא מבינים בהם, למדנו אותם. מאיפה אדם ידע? אז זה חוכמה לתת עצות ולשגיע בני אדם שמשמור. זה עבירה חמורה, עוברה לפני עיוור. זה על עצם הנתינה של העצה שאינה נכונה. לפני עיוור לא תראו. אבל אחר כך על הצערים שנגרמים ועל ההפסידים, על כל זה עוד יתני יבוא בחשבון. לא מניחים אותו, הכל החשבנים. כמה חמור, אמר לי פעם גדול אחד, אמר מעולם לא כאב לו כמו אותם אנשים חכמים בעיניהם, שיודעים להשיב בכל מה ששואלים אותם, אפילו בהלכה, אפילו אם הוא רב, חשוב. אבל יש דברים, כל אדם יש דברים שלא יודע. או עדיין צריך בירור, עוד לא ליבן. אבל אם הוא משיב בכל דבר, זה מראה שהוא לא יודע, אין לו יכולת וכוח לומר את האמת, שיש דברים שלא מבין בהם. חמור מאוד, אדם עונה,
זה דבר חמור. צריך אדם לדעת, יש דברים שאנחנו לא יודעים. מענו מחיינו. הרבה דברים לא יודעים. וזה לא בושה להגיד לא יודע. זה מעלתו של אדם שהוא אמיתי. מה שיודע יעני, מה שלא יודע, יזהר. שמת אומר, עצה יפה אני נותן לו, שהרי הדבר מסור ללב, שנאמר ויראת מאלוהיך. אומר, לפעמים אדם אומר, איך אמרת לו ככה? איך אמרת לו עם קור שדה ויקנה חמור, ויקנה מכונית? לא, עצה טובה, המכונית הזאת, הוא יהנה ויסע. אומר הרב, כן, לאנשים אתה יכול להגיד ככה. אבל מה תאמר לקדוש ברוך הוא? כי אמרנו מדובר באדם שהוא נתן את העצה כדי לעקוף אותו ולקנות את השדה. אז לבני אדם יכול לרמות. ועד לא ראה מה יש לו בלב. אבל השם יודע מחשבות אדם כמעוול. לפניו יכול להכחיש. שערי הדבר מסור ללב שנאמר ויראת מאלוהיך. נמצאנו למדים שבין בדבר שיכול להיות נוגע בו, בין בדבר שאינו נוגע בו כלל, חייב אדם להעמיד את הבא להתייעץ בו על האמת הזך והברור. אומר, נמצאנו למדים דבר חשוב. בין בדבר שיכול להיות נוגע בו, כמו זה שרימה כדי לקנות לעצמו את השדה, ובין בדבר שאין לו בו נגע באמת. אבל חייב אדם להעמיד את הבא להתייעץ בו על האמת הזך והברור. וכפי שאמרנו קודם, אם הוא לא יודע, יגיד לא יודע. לך לחכם אחר, לך למומחה כזה, אבל לא ירמה אותו. בוודאי. רק פה הרב מרוכז בלא תונו, שזה, או לא, פה עבר כבר לפני עיוור, זה לאו שלפני עיוור, זה לפני עצמו. תראה שעמדה התורה על סוף דעתם שרמאים, דלה בשופטני עסקינה, שיעצו עצה שרעתה מפורסמת ונגלת, אלא בחכמים להרע, שיתנו עצה לחבריהם, שלפי הנגלה בה, יש בה מן הרווח אל חברו באמת. אך סוף העניין אינו לטובתו של חברו, כי אם לרעתו להנעתו של מייעץ. אומר, לפעמים אדם, אפילו שעכשיו עוד לא רואים את התוצאה, את הדבר הרע שהוא עשה. למה? כי עכשיו זה עוד לא יצא לאור, אבל הוא פיקח. הוא אמר, אם אני אגיד לו יעשה ככה, אחר כך יעשה ככה, תכנן, אבל ויראת מאלוהיך, השם. את אותם אתה יכול לסדר, ואתה יכול לעשות כל הפטנטים שבעולם. מה עם הקדוש ברוך הוא? זה הבעיה שאדם לא מביא את הקדוש ברוך הוא בחשבון. בעבונותינו הרבים. בשעה שהולך לעשות מעשה, או להתנקם, או לסדר את חברו, הוא רק חושב, אני אעשה ככה, ואני לא אעשה, ואם אני אעשה ככה, מתחיל לבלבל. איך אמר דוד המלך? אלוהים, זדים קמו עליי, ועדת ערצים, ולא סמוכה לנגדם. מה זה לא סמוכה? חשבו על הכל, אבל עליך לא חשבו, לא שמו אותך, כאילו להבדיל אלף אלפי דברים. אומרים היום הצעירים בעברית, לא ספר אותי, לא ספרו אותך, כאילו לא שמו אותך לנגדם. כאילו, זאת אומרת, הם חושבים אני ואפסי עוד. הם לא יודעים שבשמיים ישחק, שמלעגלמו, על כן, לא יאמר, אני
אני מתכוון רק לטובה. אין לי כוונה. טוב, לאנשים אתה יכול לומר כך. אבל מה תאמר לפני השם? שזה ויראת מאלוהיך, כי הדברים האלה שייך בהם. העניין הזה, שיכול לומר לאנשים כל מיני המטלאות, אבל לא זו האמת. לפני השם היה. וכמה נכנעים בני אדם באלה החטאים יום יום. ביותם קרועים והולכים לתוקף חמדת הבצע. כמה אומר אנשים כלואים בתוך החטאים האלה. כאילו בתוך בית כלא שהוא לא יכול לצאת. כשאדם מרגיל עצמו כבר קשה לו. הוא קלו בתוך העבירות האלה, בתוך ההנהגה הרעה הזאת. כבר לא יכול לצאת, זה נורא ביום. ביותם כרואים והולכים לתוקף חמדת הבצע, נותנים עצות ואומרים, והכל חמדת הבצע מפעפעת בליבם, שמרחם. והיא מובילה את האדם, והאדם לא מרגיש. אני אומר, אני מתכוון טובה. אבל כשיש נגיעה, נגיעה מוכניחה, וחמדת הממון היא אחת מהדברים היותר קשים לאדם מתגבר עליהם. זה מושך אותו, מושך אותו. וכבר התבאר גודל עונשם בכתוב, ארור משגה עיוור בדרך. ארור, תורה עשתה עליו ארור מיוחד, שהוא משגה עיוור בדרך, שנותן עצה שנהגונת גם פה עיוור בדבר. אך זאת היא חובת האדם הישר, כאשר יבוא איש להתייעץ בו, יעצהו העצה שההוא נותן לעצמו ממש, מבלי שישכיב בה, אלא לטובתו של המתייעץ. אדם ישר, הוא לא נותן עצה שלא היה נותן לעצמו. הוא רואה אדם בהתייעץ, יחשוב מה אני הייתי עושה. מה הייתי עושה בזה? וזה יגיד לחברו. או אם זה אדם צעיר והוא בדברים שכים, יחשוב, יעמיד את בנו וביתו כנגדו, יאמר אם היה עכשיו זה בני וביתי, מה ההבדל? מה הייתי נותן לו? מה הייתי אומר לו? אותו דבר יגיד. לא יוצא מדבריו מתוך זלזול או חוסר שימת לב, אלא ישקול, ואם לא יודע, יגיד לא יודע. לא קרה כלום, לא יודע. לא לשום תכלית אחר קרוב או רחוק שיהיה. אם יראה עשיר הוא הזק לעצמו בעצה היא, אם יכול להוכיח אותה על פניו של המתייעץ, יוכיחהו. ואם לאו, יסתלק מן הדבר ולא יעצהו. ואם יראה עשיר הוא הזק לעצמו בעצה היא, זאת אומרת, אז זה בא לשאול אם יקנה או ימכור, אבל הוא יצא לו מזה הפסד. כי זה רכוש, או זה דבר שהוא גם יש לו בו איזה עניין, ועלול להפסיד, אז מה יעשה? או אם יכול להוכיח אותה על פניו שמתייעץ, יוכיחהו. יאמר לו, אדוני, אתה הולך לעשות דבר שאתה מזיק לי. יאמר לו, בהדיע, מה יש? ואם לאו, אם לא קשה לו, יסתלק מן הדבר, אבל לא יעץ אותו עצה שאינה נכונה. חמון הליצן. זה עוון חמור. לפני עיוור לא תיתן מחשב. צריך להיזהר קל וחומר אנשים שמפתים את חבריהם בדבר עבירה בכל מיני סוגים. כמה עונשם חמור. לפעמים לא מרגישים. כל המחטיא את הרבים הם מספיקים בידו עשו תשובה. אדם רגיל למשל
להתלוצץ, לעשות ליצנות מחכמים, מאחרים, כמה רעות, כמה הורס בני אדם, לא רק אלה שמדבר עליהם, יותר על אלה ששומעים אותו. ועוד כהנה וכהנה, צריך אדם להיות שקול, שלא יהיה חלילה בבחינת מחתי הרבים, שלא יהיה נותן עצה רעה לרבים, לפעמים אפילו לא נותן עצה, אבל ההתנהגות שלו מהווה עצה. אם הוא אדם שמחשיבים אותו והוא מתנהג דבר לא טוב, כל אדם שמתנהג לא טוב מחליש אחרים. אבל אם הוא מחשיבים אותו ועושה דבר לא טוב, זה כפלי כפליים לרעה רחמן הרצה. אך על כל פנים, אל יעצהו עצה שתכליתה דבר זולת טובתו של המתייעץ. זה בשום פנים לא. אם לא שכוונת המתייעץ רעה, שאז ודאי מצווה לרמותו. אם זה המתייעץ בא, הוא רואה שהוא לא בא לשאול, אלא הוא רוצה לעשות איזה רעה ובא לקלוט דברים, כדי למסור אותו, או כדי ללכת להערים עליו, שם מצווה לרמותו. אם הוא בא ברמאות, וכוונתו לעשות בהם להם, וברור לך, יגידו לו, אני לא הולך בדבר הזה בכלל, ומשל, הוא שומע שזה בא, יש לו איזה עסק, איזה שדה, שהוא נושא ונותן איתם. ובא אליו כאילו שואל אותו, הציעו לי לקנות את זה עם מדעתך, והוא בא יכול להיות לפעמים בשביל לעשות אותו הרע בעיניו של זה, כדי שלא יקנה והוא יקנה. הוא בא כאילו מתייעץ. ולפעמים הוא בא ואומר, כדי ליחקר אותה עליו, יכול לעשות אפילו עסק עם מוכר, יגידו, אני אגרום שישלם לך יותר, אבל פליגו עליך ופליגו עליי. נעשה, אנחנו נסתדר, אל תדאג. הוא בא אומר לו, מה אתה רוצה לקנות המקום הזה? אוקיי. כמה שילמת? כמה הצעת? אבל הוא הצעתי 200. שוטה שבא לה. על זה אתה מציע 200? אפילו 400 עולה מקור לך. מה אתה מדבר, 200? כבר היה שם מישהו, הציע לו 300 על ידי ולא מכר לו. זה מסכן רוצה. הוא הציע 200 כי הוא חושב אותו, אבל עכשיו הוא שומע, זה לפי תומו כביכול. אומר לו, שכבר נתנו 300, לא היו דברים מעולם, לא 300 ולא שום דבר, רק בעל. אם ירגיש בו שהוא בא בשביל המות, או בשביל הדעת, הוא רוצה לראות אם הוא מתלהב. אם הוא מתלהב, הוא יגיד לו לזה, אתה יכול להעלות, הוא מת על הדבר הזה, יקנה אותו בכל מחיר. זה גם כן הונעת דבר. אחמד סן, זה עצה שינה נכון. וזה הרגיש בו, מה יעשה לו? יגיד לו, לא, אני כבר לא רוצה לקנות. ביררתי, השדה הזאת, אין לה שום ערך, לא שווה כלום, מוריד לו את ה... זה שומע ככה, הולך, אין לו כל מה לעשות, ועד רבה, לפחות, לא יוסיפו לו על משהו. יש כל מיני דברים, זאת אומרת, שאדם בשעה שנותן עצה, יזהר שלא יהיה לו נגיע. ואם יש הדבר נוגע לו, יברח מזה. אלא אם כן רוצה להציל עצמו מהפסד, זה מותר לו. זהו הכלל. אם לא עניין שהצלת עצמו, עדיף יפרוש. יגיד, אני בזה לא יכול. יכול לומר לו בפירוש, אני איש לנגיעה לא יכול, ויכול להגיד לו סתם, לא רוצה. אם לא שכוונת המתייעץ רעש, אז עדי המצווה לרמותו, כבר נאמר, אם עיקש תתפתל, חושי הערכי יוכיח.